اني ربي اني ربي وتاني ما تخليت تقوم او تصفيق او صعينك בשכונה שלי היה פיגוע לא פשוט. זאת שכונה מאוד מאוד פסטורלית, מאוד מאוד שקטה. אנחנו לא נמצאים בשום הגדרה שיכולה להתאים לשני מחבלים שיבואו ויכנסו בשש וחצי בבוקר או רבע לשבע בבוקר תוך בית כנסת ויתחילו באיזושהי מתקפה או משהו כזה ואתה פתאום קולט שהאירוע היה לצורך העניין ביום שלישי ובשבת קייד מגיע. עכשיו, אני לא הייתי רוצה להיכנס לנעליים שלו, כמה שזה קשה. זה לא קל. בוא נתחיל מפה שזה לא קל, במיוחד שהם יצאו מאותו שכונה שאני נמצא פה. רגע, זה מהשכונה של יד. מה, הוא יגיע לשבת רגיל? כן, הוא יגיע לשבת רגיל. החיים ממשיכים הלאה. היה קשה, ואילי מזלי. המקרה הראשון שמגיע, מגיע בתוך בית הכנסת שהוא אחד לאחר תערפות שם ואני נכנס. ודווקא אז לבוא ולפגוש את יד באמצע הרחוב ולחבק אותו ולהגיד לו אהלן ומה העניינים ומה נשמע והכל בסדר ואנחנו ממשיכים לעבוד ביחד והכל שגרה. בזכות החברים שם עברנו את זה והחיים ממשיכים ואנחנו לא נעצור, אנחנו להפך ממשיכים להצלת חיים. ולא משנה מה יעשו ומה לא יעשו, אנחנו נשאר חברים, נשאר אחים. אנחנו מכירים ביחידת האופנועים בירושלים, והקשר באמת התהדק בעבודה שהוא עושה בשבתות בשכונה שאני גר. כשהילדים שלא רואים אותי, אז רצים אליי, מחבקים אותי, וזה עושה לי משהו, כאילו נוגע לי בלב בפנים, כאילו. במבט הוא כבר יודע להבין שאנחנו הולכים לכיוון של פינוי או בוא נתקתק את העניינים או בוא נתקפל מפה. כשאתה עושה את זה עם מישהו שאתה מכיר זה הרבה יותר קל, הרבה יותר, הוא יותר מכיל אותך, הוא מכיר את הניואנסים הקטנים, הוא יכול לבנות אותי ואני יכול לבנות אותו, להגיד לו תשמע, בפעם הבאה אל תנהג כל כך מהר כי בבמפר העפת לי את הראש לתקרה. יופי, תמשיך ג'קי, תמשיך. כשיש לך מישהו שאתה מכיר והוא גם מכיר את העבודה, שזה לא פחות חשוב מצד אחד, אבל גם מכיר אותך ויודע איך להתנהל בצורה השוטפת, זה עולמות. איך לעבוד איתו? ג'קי. כן, אכלת אותה. שנייה, אני יוצא, הוא יענה את האמת ויחזור. אני אגיד לך את האמת, כן, ג'קי, מהאנשים המיוחדים שאני תמיד הייתי מעדיף שהוא יהיה איתי במשמרת ונעבוד ביחד. מקצועיות, והוא בן אדם, כאילו, לעבוד איתו זה כיף. אני עכשיו יצא, ואיתנו להגיד את האמת, ואני אחזור.